אוקיי, אז זה חלק 2 של הסרטון שעשיתי עכשיו, לפני דקה או שנייה. עכשיו אני באותו מקום, אני לא מבין פה כלום, יש דלת כזאת, אני לא מבין את הקוד. תראו, אני לא מבין פה את הקוד. נראה לי 2, 3, 2, 4. 2, 3, 5, 4. כלום לא עובד פה. אשכרה. יואו. אז מה אני אעשה? נלך לפה. אז אם כבר נחקור את המקום הזה. תקשיבו, זה לא הבית שלי. זה מקום אחר. אוקיי, מה זה? כבר מטריד. אני לא יודע אם אתם רואים את זה טוב. כתוב 178. אני מקווה שראיתם את זה טוב. אני אחר כך אסדר בעריכה שזה יראה טוב. אני אנסה. אז אני אטפס על העץ איכשהו. טוב, אבל השאלה היא על איזה עץ. שואו. וואלה. זה עץ לטיפוס. יואו. אני מטפס עליו. לא אכפת לי. הנה. פה באי. איי, זה כזה כוח. איי. אוי. איי, איי, איי. בקיצור, לא. יאללה. אז. שוב. מה אני אעשה? אני לא יודע פה את הקוד. טוב, אני אלך למקום הזה שוב. זה נראה לי מקום יותר מפחיד. פה רואים טוב. כן, רץ. נראה לי שהקוד. 2, 3, 4, 2. אמרו לי משהו כזה. לא. אוי, מה אני אעשה? יואו, אני אחשוב. וואלה, אני לא יודע. אז אני אעשה חלק 2.